לפני שעה קלה, איראן שיגרה משטחה עשרות טילי קרקע-קרקע לעבר שטח מדינת ישראל. הרוב המכריע של הטילים יורטו. בנוסף, מטוסי חיל האוויר ירטו יותר מעשרה טילי שיוט מחוץ לגבולות המדינה. כמו כן, יורטו עשרות כלי טייס בלתי מאוישים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, כאשר בסך הכל, כל האיומים שוגרו מעל ל-200. הכריע של הטילים יורטו מחוץ לגבולות מדינת ישראל על ידי מערכות ההגנה האווירית שלנו. מספר טילים בודדים נפלו בשטחנו. בשלב זה رژیم خبیث اشتباه کرد در این قضیه باید تنبیه بشود و تنبیه خواهد شد